שלום לכם גבירותיי ורבותיי, אנחנו בערוץ טוב ואני שמח מאוד על כך ואני מזמין אתכם להצטרף אלינו, אל קבוצת הטלגרם שלנו, היון המנויים. אנחנו נודה לכם. זהו, היום איתנו עורך הדין יורם שפטל, שלום לך יורם. שלום וברכה, שנה טובה וחתימה טובה לצופים ולמאזינים של הערוץ וכמובן לך ולכל עמו ישראל. אמן סלע ישתבח שמך. ועכשיו יורם שפטל, אני מזמין אותך איתי ביחד לפרסומת אחת, תסתכל בהיטב, אני חושב שעל הפרסומת הזו אנחנו נדבר, אני מקווה שאתה גם שומע אותה, בבקשה. אוסרים עלינו להתפלל בכיכר דיזנגוף על פי ההלכה, ורוצים שנוריד את המחיצות. תנו לנו כוח להתמודד עם גל השנאה שאנו חווים בתל אביב ולחזק את הפעילות שלנו. תרמו לראש יהודי, כי השנה יותר מתמיד תל אביב צריכה ראש יהודי. לתרומה לחצו כאן מתחת לנגן. תנו ליהודים להתפלל. זהו יורם, תנו ליהודים להתפלל. שמעת את הסיסמה החדשה? יעני, לא נותנים ליהודים להתפלל. מה אתה אומר? שמעתי. ואני רוצה לומר שתל אביב אולי היא העיר היחידה, יכול להיות שיחד איתה גם הרצליה וכפר סבא ורעננה, אבל בגדול היא העיר היחידה בעולם שבה נמנע היום מיהודים שנמצאים שם כקהילה להתפלל כדרכם גם במקום ציבורי. אני בטוח שתל אביב היום עומדת בראש מסע השטנה האנטישמי המכוער והבזוי בסוגיה הזאת. למנוע מיהודים להתפלל בצורה שיהודים מתפללים כבר אלפי שנים. הרחיק לכת או אמשיך את הקו שלך, אני מתקשה להבין את ההיגיון של אנשי עיריית תל אביב, מה אכפת לכם, אני שואל אותם, אם אנשים רוצים להתפלל בהפרדה? מעצמם, מרצונם, מה זה נוגע בכלל למישהו, לאיזה פקיד בעירייה? אני מאוד מתפלא עליך, אלעזר, על התמימות הזאת שאתה מפגין. נהדר, מי אותם מין. כי בדיוק, כי ברור לך שמה שעומד מאחורי זה, זה שנאה תאומית של מועצת עיר, שלפחות 20 אם לא יותר מחבריה הם אנשי שמאל קיצוני, שונאי יהדות פנאטיים, שכל גילוי של יהדות בפרהסיה מוציא אותם לחלוטין מהכלים, והם מנצלים באופן בריוני את הכוח השלטוני שלהם כדי לדכא באופן מחפיר, אנטישמי ומביש את היכולת של יהודים להתפלל כפי שיהודים מתפללים בפרהסיה, בראש השנה וביום הכיפורים. זה הסיפור ואין בלתו. יש לנו מועצת עיר שיש בה למעלה מ-20 חברים פנאטים אנטישמיים. מה שאני מתפלא זה שהרב הראשי לתל אביב לא מתפטר תוך מחאה חריפה מלהמשיך ולהיות רב ראשי מכוח מועצת עיר כזאת שמבזה את היהדות באופן אנטישמי, פנאטי, קיצוני מעין כמותו. הרב לאו לעניות דעתי צריך להתפטר כמחאה. לא, יורם, הרב לאו לא שייך לעניין, כי הרב לאו כבר איננו רב הראשי של העיר. אם אינני טועה, טוב, זה שהוא לא רב ראשי, הוא כבר לא הרב הראשי, אבל אם אינני טועה, אין כרגע רב ראשי בתל אביב, היו צריכות להתחיל. אז לא אמרתי כלום, אני חשבתי שהוא עדיין. היו בחירות ודחו אותם. אין בחירות כרגע. אבל זה לא קשור לרב ראשי. אבל רגע, לדעתי, באין ראש עיר אחר, אז הקודם ממשיך, לדעתי. כלומר, הוא סיים את הכהונה שלו, אבל עזוב, לא חשוב. בכל אופן, אם הוא לא ראש עיר, אז ודאי שכל מה שאמרתי לגביו לא תופס. טוב, שמע, אני רוצה לעבור שלב נוסף בעניין הזה, ואני שומע באוזנים שיש עוד מניין שביקש רשות להתפלל, נדמה לי פארק הירקון, בבבלי, וגם אמרו להם ככה וככה וכן ולא, ואני לא מכיר את הפרטים שם, ואני רוצה להבין, דווקא כשאנחנו מתבוננים בהפגנה, הפגנה שהייתה אתמול,
ואתה ראית קצת, ראית את האצבע המשולשת, ראית את האיבה, ונאמרו שם הדברים, באמת מילים, צעקו להם, אתם תעופו מתל אביב, אנחנו נגרש אתכם, אתם לא תהיו פה, לא, לא, לא תהיו פה בכלל. כלומר, ארגון ראש יהודי לא יהיה בתל אביב. אני שואל את עצמי, האם אין מגבלה? איך אומרים ביידיש? איך אומרים ביידיש? פרום קייט ריין. יפה מאוד, נתרגם את זה נקייה מדת, עיר נקייה מדת, לזה התכוונת. ואני, עיר נקייה מדת. אלא אם כן מדובר מדת מוסלמית כמובן, להם מותר להתפלל בהפרדה. טוב, אני לא מתחס לנקודה הזו, הסברתי למה, אני, כשאני נלחם במלחמה הזו, אני לא נלחם כמקופח. לא מעניין אותי מה קורה אצל אחרים, כן, מותר להם, לא, אני, את עצם העניין עצמו, את החוצפה שבהתערבות של פקיד, שאני לא יודע מה סמכותו לקבוע איך מתפללים, אני לא מצליח להבין לזה. זה מה שמעניין אותי. זה לא הפקיד, אני חולק עליך. הפקיד זה רק באופן פורמלי טכני. מי שעומד מאחורי זה, זה הכנופיה האנטישמית שנקראת מועצת עיריית תל אביב, בראשותו של הפנאט האנטישמי שונא דת ישראל, ראש עיריית תל אביב. טוב, בסדר. אני, יש לי ספקות כמה רון חולדאי מעורב בעניין הזה, אבל זה לא משנה, לא אכפת לי, עזוב. אני רוצה לשאול שאלה, האם יש מגבלות, הנה רואים תמונה מתפילת נעילה, לדעתי תפילת נעילה של שנה שעברה. נכון. שהייתי בה, אני רוצה להגיד לך, זו חוויה מיוחדת במינה. עכשיו תגיד לי, לא יש... אם לא הייתי נמצא בחברון, כמו כל שנה ביום כיפור, במערת המכפלה, אז הייתי שם גם. אז יורם, אני מבטיח לך לייצגך נאמנה בעת תפילת נעילה, אם ירצה השם, מוצא יום כיפור הקרוב. עכשיו תשמע משהו. אני סקרן מאוד להבין פה נקודות משפטיות. הנה, אלה האנשים, אלה הצעקות, הנה הלהט הגדול, הנה האצבעות שתכף נראה אותם. תגיד לי, יש הגבלה... הנה החלאות האנטישמיות. מה אתה אומר? הנה החלאות האנטישמיות במלוא הדרם. יורם, האם יש הגבלות משפטיות על מילים שבני אדם אומרים בעת הפגנות? תביעות, תביעות דיבה וכו'. בוודאי ובוודאי, ההפגנה היא חלק מהזכות לחופש ביטוי, אבל כמו כל זכות ללא יוצא מן הכלל, גם הזכות הזאת היא לא מוחלטת והיא מוגבלת. היא מוגבלת בין השאר, כפי שאתה ציינת, בחוק לשון הרע בהיבט האזרחי, והיא מוגבלת גם בהיבטים פליליים, כלומר קריאה להמרדה, וכל אמירה שהיא מוגדרת כאמירה עבריינית בחוק העונשין תפשין למד זין. כלומר, הפגנה איננה בשום פנים ואופן צורת חופש ביטוי, שבה חופש הביטוי הוא מוחלט. הוא ממשיך להיות מוגבל כמו כל חופש ביטוי, כמו כל זכות בכלל. אין זכות מוחלטת. כל זכות מוגבלת באמצעות זכויות מתנקשות אחרות, ואו באמירות מפורשות בחוק. וניתן אם כן על בסיס דברים שדיברו אמש וצעקו אמש, ויש את התמונות של האנשים בזמן ההפגנה, אפשר לדבוע את האנשים אישית? אין לי צל צילו של ספק שאם אפשר להבחן מפגין, שאמר דברים שהם או עבירה על פי חוק העונשין, או עבירה אזרחית, עוולה אזרחית במסגרת האיסור על לשון הרע, אפשר בהחלט, אם מדובר בהיבט הפלילי, להעמיד לדין פלילי, ואם בהיבט האזרחי, הנפגע שכלפיו נאמר על לשון הרע, בהחלט יש לו זכות תביעה, והעובדה שהדברים נאמרו בהפגנה לא מעלים ולא מורידים דבר. יורם, אני מאחל לך צום, אני לא מאחל צום קל ונעים, כי ועיניתם את נפשותיכם מאוד, יאללה, לא מתאים לי. הסגשרי בנין דטוירה ועיניתם את נפשותיכם. צום מועיל, זאת האמירה המתאימה, לא צום קל. נכון מאוד, אז אני מאחל לך שתעבור את הצום בשלום, ביום הכיפורים. אני מאחל לך בכל זאת... במערת המכפלה, נכון. במערת המכפלה,
אז אני מאחל לך שתבוא בשלום את הצום במערת המכפלה, שנה טובה לך יורם, ושנרבה להתראות בשנה הבאה. זהו, גמר חתימה, גמר חתימה טובה. לך ולכולנו, כל עם ישראל כולו. ולכל עמו ישראל. סוכם העניין. תודה שהייתם איתנו, תודה ליורם שפטל. אם הגעתם עד לכאן, צפיתם בנו, מן הסתם נהניתם, אתם מוזמנים להצטרף לקבוצת הוואטסאפ שלנו, לרשם לערוץ היוטיוב שלנו. הכישורים מופיעים עכשיו על המסך. תודה לכם, גמר חתימה טובה, שלום, ביי ביי ולהתראות.